האמת שלי היא להבין תהליכים בסיסיים שגורמים למחלות. אני עוסקת גם במחלת ה-CF וגם בחקר אירועים ראשונים של פתחות סרטן. לעודד, להמציא, לטפח, לעזור, לתמוך ולאפשר ליוצר כר ביטוי נכון, מיקום נכון לביטוי. מאז שאני זוכרת את עצמי כילדה צעירה, תמיד היה לי עניין רב בחינוך. אני לא יודע אם יש לי אמת משלי, משום שאני חוקר של מדעי הטבע, ואני מנסה לגלות את האמת של הטבע, אבל יש לי אמונה. ידעתי מגיל צעיר שאני רוצה להיות ארכיאולוגית, התלוויתי לאבי, חיפשנו עתיקות. הקבלה של פרס אמת שמה כמטרה מאוד חשובה לעודד מצוינות, ומבחינת האמת שלי, זה מאוד מתאים למה שאני הייתי רוצה לקדם בכל הרמות. קבלת הפרס באופן אישי הייתה מרגשת וחשובה מהצד של הערכה של הקהילה לעבודה שלי. יש לזה משמעות מאוד גדולה בחשיפה לסטודנטים, שהם יראו שמישהו אכפת לו ממה שאנחנו עושים, או שיש לזה איזושהי תהודה מעבר לחיים האוניברסיטאיים האקדמיים הרגילים. נושאים אותך על כפיים, זו הרגשה נפלאה. זו הרגשה שאתה לא לבד, זו הרגשה שצופים בך, זו הרגשה שחברה שלמה מאמינה במה שאתה עושה. בעקבות הקבלה של הפרס זה לקח לי כמה זמן להבין שאני יכולה להשתמש בו כדי לקדם נושאים שאני חושבת שחשוב לקדם אותם. בתמורה של הפרס אפשר להמשיך את המחקר, וזה בעצם מאפשר לנו לנצל את זה למטרות מדע, וזה מאוד חשוב. קבלת הפרס באופן אישי מהווה ערך מוסף, אני חושבת בעיקר לחוקרות צעירות שיכולות לשאוב עידוד וכוח מזה שגם חוקרות יכולות להתקדם במסלול ולהגיע למקום גבוה. זה נפלא שיש את העוצמה להמשיך את זה כל הזמן ולאפשר כל כך הרבה אנשים ליהנות מהפרי הזה הנפלא. פרס אמת היה מן הפרסים הראשונים שקיבלתי, אני חושב שהוא אפילו הראשון. גם מבחינת הקרן הוא היה הפרס הראשון, אז הם היו עוד בתחילת הדרך. אז היינו עוד טרם הפיצוץ הגדול של התגלית שלנו, ואני חושב שהייתה איזושהי תעוזה מצד ועדת השופטים להחליט שזה דווקא אנחנו, על דבר שעדיין רובו היה נסתר והתגלה רק לאחר מכן. כמו באהבה ראשונה, את יודעת, זוכרים אותה. זו הרגשה נפלאה.